שלב כזה של העונה, אני מאוד מרוצה מאיך שהקבוצה נראית. יש שני דברים, יש את התוצאה ויש איך שהקבוצה שיחקה. מבחינת התוצאה, כמובן שאני לא מרוצה, אבל מאיך שהקבוצה שיחקה אני מאוד מרוצה. מהזקת הכדור ייצרנו המון מצבי הפקעה, אמנם החמצנו הרבה, אבל בסך הכל הייתה שליטה מלאה, ככה שלטנו בקצב המשחק, אם אני לא טועה, נראה לי שזה היה כמו 70-30 מבחינת החזקת כדור, והחזקת כדור גם החזקה יעילה. אני מאוד מרוצה, בשלב כזה של העונה, לפני תחילה, שלושה שבועות לפני תחילת העונה, כמובן שאנחנו נצטרך לעבוד על, על הפס האחרון, על ההחמצות שהיו, אבל תקופה כזאת זה עוד צריך לעבוד איתם, על מהלכים כאלה באימונים, ואני בטוח שכשתתחיל העונה השאלה הזאת לא תישאר. זה היה ברור מלכתחילה שאנחנו מחפשים עוד חלוץ, וכן, רוצים שתהיה רוטציה, שתהיה תחרות טובה על ההרכב. כרגע אני קודם כל מאוד מרוצה, מילים טובות לתמיר כהן, נראה יוצא מן הכלל בכלל, וגם במחנה נראה טוב. אבל עדיין, גם בתפקיד הזה אנחנו מחפשים שחקן לרוטציה, שיהיה שחקן דומיננטי. תפקיד מאוד משמעותי. יהיה קשר זר במכבי חיפה? אם אנחנו נחפש בסבלנות, אם לא נמצא, אז לא נביא בכוח, אבל אנחנו נחפש עד שנמצא. קודם כל, אני חושב שהמאמן בראש ובראשונה, ו... הוא הביא לשינוי? הוא הביא לשינוי, לי האישית, מבחינה קבוצתית, דברים שהוא דורש מאיתנו, מחויבות, רצון, הקרבה, התלהבות, אלה דברים שהוא לא מוותר עליהם. הבנת המשחק שהוא רוצה וכל הדברים הנלווים לזה ש, שבעצם הקהל רוצה לראות, קבוצה מחויבת, קבוצה שרוצה, קבוצה שנלחמת, קבוצה שמתלהבת, וזה בעצם מה שאנחנו ראינו היום ואנחנו נמשיך לראות בעונה. אני עשיתי סוויץ' כבר מאמצע השנה שעברה, שנפצעתי, אמרתי שהשנה אני חוזר בכל הכוח, היה חשוב לי מאוד לעשות טרום עונה עם הקבוצה, להיות איתה מההתחלה, לעבוד קשה באימונים, להתקדם לאט לאט, ואני מקווה להמשיך לעבוד קשה ו... רק ככה אפשר להצליח. כמובן, ברגע שמאמן נותן לשחקן את הביטחון, אז יותר קל לו לשחק והוא נותן הרבה יותר מעצמו. תודה רבה לרובן שהאמין בי במשחקים הם, ומאמין בי גם עכשיו. אני מקווה לתת לו את הסיבות ואת העובדות שהוא יוכל להאמין בי ויוכל לסמוך עליי. זה בעצם מה שאני צריך לעשות, כל אימון ואימון, כל משחק ומשחק. ובשביל זה יש את רובן שיחליט בסופו של דבר מי ישחק ומי לא. קודם כל זה טוב שיש תחרות על כל עמדה ועמדה, יש בקבוצה היום סגל רחב, שכל עמדה משחקים, מתמודדים שני שחקנים ברמה גבוהה. זה משהו טוב, זה משהו חשוב, זה תורם לאווירה, זה תורם למלחמה, זה תורם לרצון של השחקנים, למחויבות של השחקנים. טוב שיהיה עוד קשר אחורי ברמה גבוהה שייתן מלחמה על חולצת ההרכב. אני מבחינתי האישית צריך להמשיך לעבוד קשה, לעשות מה שאני יודע לעשות, לתת את הלב ואת הנשמה כל משחק ולקוות לשחק. נכון, לא כבשנו. האמת שהיה חשוב לראות היום מבחינתו של רובן והצוות קבוצה שנלחמת, קבוצה שרוצה, קבוצה מחויבת, גם בשביל עצמנו וגם בשביל הקהל, שבאמת מילה טובה שהגיע כל כך הרבה לעודד אותנו ולתמוך בנו לאורך כל המשחק, תודה רבה להם, שימשיכו ככה ולאט לאט זה יגיע, קודם כל הרצון והקרבה, אחרי זה יגיעו גם השערים והניצחונות.